Lindo! Wow! Oh my god, wow! יפה, הפסדת! וואו, השקעת! וואו, איזה כבד זה! אוי, כן. יואו, אני מה זה מסריחה. יפה, כמה זמן לקח לך לעשות את כל זה? בערך, לא יודע, שעה ומשהו? יותר אולי? די! וואו, תודה! בכיף! זה עדיין מה חדשות? כן. וואו, מגניב, מגניב. יש לי עוד נעולה חדשות בשבילו. יואו, זה הגיע? כן. באמת? די. בבקשה, מזל טוב. תודה. חג שמח. תודה. יואו. טריגר. וואו. זה עושה לי מלא טריגרים. סורי. לא רוצה את זה. וואי, יואו, זה מהמם. וואו, ממש יפה. מאיפה קנית את זה? מתמליץ. שמן עליק, סתם. או הגיע היום למחור, כאילו אתמול בכבר הגיע. וואי, יפה. תודה רבה. ביקי. תודה. אני מסליחה. לא נורא. התגעגעתי אליי. גם אני. אתה מריח אותי? לא. חזרתי הביתה שלי אחרי 21 יום שסגרתי במלחמה. לא חזרתי בכלל לאפטר הביתה, למרות שכולם כן יצאו הביתה. אני פשוט בחרתי להישאר, לא היה לי דחוף לחזור הביתה, רציתי כזה להיות בתוך המלחמה, בתוך הרגע. ויש לי 48 שעות להיות בבית בסופה שזה, היום יום שישי, ה-27 לאוקטובר, ואני מהשביעי באוקטובר, שזה ליטרלי היום הראשון למלחמה. אני לא חזרתי לניקיטוש. והמדים שלי, שתבינו, אני איתם כבר מהיום הראשון למלחמה. כאילו לא חיבסתי אותם, כי אני כל הזמן צריכה להיות על מדים, ויש לי רק זוג אחד, אז אני חייבת לעשות מלא כביסה. ויש עוד. אני צריכה גם להוריד את כן. את הפנטים. משלי. התקלחתי וחפפתי ויבשתי את השיער ואני מרגישה מה זה רעננה. וואו, הייתי צריכה את המקלחת הזאת. במילואים אני לא מתקלחת כל יום כי לא תמיד יש זמן וגם לא תמיד יש כוח, וקרו לי כמה פעמים שהתקלחתי ואז הייתה אזעקה, אז אמרתי אוקיי, אני אוותר. אז או שאני מתקלחת ממש מהר או שאני פשוט מעדיפה להתקלח כל כמה ימים. כן, אני קצת מתקלבת, מודה, אבל בסדר, זה זמן מלחמה, אי אפשר להתקלח כל הזמן. וואי, מה שלא עשיתי מלא זמן. לא גזרתי ציפורניים, ואני שונאת שיש לי ציפורניים ארוכות, זה לא נוח לי. האמת שאני היחידה מכל הגדוד שלי שרק עכשיו חזרה הביתה. אחרי 21 יום. הם כבר יצאו איזה 3-4 פעמים, משהו כזה. ואני חושבת שהפעם הבאה שאני אצא שוב, כנראה גם תהיה בעוד איזה שבועיים, שלושה. נראה איזה לפי איך שאני ארגיש. כאילו אני מתגעגעת לניקיטה, שלא תבינו לא נכון. פשוט הנסיעה גם ארוכה, כי אני גרה בצפון והמילואים שלי בדרום. וגם אני ממש רוצה לעשות. אני מרגישה שבבית אני לא תורמת כשאני כאן. כאילו עכשיו כל מה שאני עושה זה, אתם יודעים, להספיק כמה שיותר דברים, כמו למשל לחבס את הבגדים שלי, שזאת הייתה מטרה מאוד גדולה ללמה רציתי לחזור הביתה, וגם לפגוש את ניקיטה. אבל בסדר, אנחנו רגילים לא לראות אחד את השני הרבה. כאילו אם אתם זוכרים, 5 שנים ראשונות בזוגיות שלנו, אז בכלל היינו במערכת יחסים רחוקה, כי הוא גר בצפון ואני גרתי במרכז. אז מי הסתם שמתגעגעים אחד לשני, אבל הספייס הזה כן טוב. כמו שאתם יודעים, את ניקיטה לא גייסו למילואים, אז הוא בזמן הזה עובד ולומד. אז זה זמן טוב בשבילנו להיות קצת יותר עם עצמנו, וגעגוע זה לא דבר רע. זה טוב גם להתפתח לבד, ולא תמיד כל הזמן להיות ביחד. אנחנו גם אף פעם לא היינו זוג דביקי שכל הזמן ביחד, ככה שאנחנו רגילים לזה. זה לא שזה חדש לנו. ייי, סיימתי. טן טדן, עכשיו זה נראה מוש מוש. סתם לא, אני יודעת שזה מכוער. אני אוהבת את זה ככה. אני לא יודעת עד כמה תצליחו לראות את זה, אבל כמו שאתם רואים, גדלו לי כמה חברים חדשים, כל מיני
פיצעונים. האמת שלפני המלחמה האור פנים שלי נראה סבבי בבי, אבל בגלל שאנחנו כל הזמן בשמש ואני כן מורחת קרם הגנה, אבל אתם יודעים, מתלכלכים, אבק, האור פנים שלי לא רגיל לתנאים והמזג אוויר. זה כן בסדר. נעשה לו טיפול עכשיו. וואי, כמה שחיכיתי לזה. לעשות טיפול פנים. משהו שמלא זמן רציתי לעשות כשהייתי בשטח. כל הזמן פינטזתי על מסיכת פנים. וואו. אתם יודעים, מרענן, כיפי. ריר חלזונות. בואו אליי חלזונות. בואו אל הפנים שלי. איך שמים את זה? ככה? אוי, זה נעים. אני ליטרלי במילואים מזיעה 24/7. כאילו בואו, זאת מלחמה, לא ציפיתי למשהו אחר. אבל איזה כיף זה לחזור הביתה, לעשות דברים שלא עשית מלא זמן. אני נזכרת מה זה שוב להיות בן אדם. וואי, ואני חייבת להודות שהיה לי מה זה מוזר פתאום לצאת מהמילואים ולצאת מהשטח שהייתי בו כל הזמן, ופתאום בנסיעה הארוכה הזאת מהדרום לצפון לראות את כל הארץ כמעט, פתאום יצאתי מהבועה שהייתי בה בתוך המקום הסגור הזה שהוא, אתם יודעים, הבסיס שלנו. ומבחינתי זה היה כל החיים שלי בשלושה שבועות האחרונים, ופתאום לצאת ממנו זה כזה מוזר. פתאום לראות את הבית שלי זה הכי מוזר, ולראות את ניקיטה זה היה כזה אומייגד, אני בחלום שמישהו יצבוט אותי. עכשיו אני במציאות, למרות שגם כאן זה קצת מרגיש לי מציאות אחרת, הבית. פתאום יש לי זמן לעצמי, פתאום אני לא בלחץ של משימות, של לצאת לשטח, של הזקות. ובקיצור, זה עולם אחר להגיע הביתה. ועוד יותר מוזר לי פתאום להיות על מדים, מדים, בגדים אזרחיים ולא על מדים, כי אני כל הזמן הייתי על מדים. תראו כמה בלון עם ניקיטה ניפח לי. מה זה, כמה זמן לקח לך לעשות את כל זה? קח איזה שעה של ניבוחים בלי הפסקה. וואי וואי, תודה רבה. אפילו סתכלו, יש גם על הראש של הדובי. ותראו מה הוא קנה לי ליום הולדת 29. הוא שאל אותי מה אני רוצה ליום הולדת, ותכלס אני לא צריכה כלום, אבל ממש תכננתי לקנות לעצמי את הנעלי נייק אייר פורס 1 האלה, הלבנות, כי שלי כבר ממש התלכלכו. אז הוא פשוט קנה לי אותן במקום שאני אקנה לעצמי. איזה חמוד. תודה רבה ניקיץ'. תודה רבה ניקיץ'. רוצה נשיקה? כן, באוויר. אתה לא רוצה תיגע בזה. זה ריר חלזונות. עכשיו יש לך ריר. עברו מלא דקות, ועכשיו בא לי גם... אופס. אופה, מה קורה פה? אוי, אוי, מה עשיתי? טוב, לא נורא. באמת תכננתי להוריד את זה. אני רוצה לעשות שפם. אני לא יודעת אם ראיתם את טרנד השפם שיש עכשיו בטיק טוק. כל המילואימניקים כאילו כזה מגלחים את הזקן שלהם ועושים שפם. אז גם לבנות שנמצאות במלחמה, אהם אני. בוא נגיד שצמח לנו שפם לא קטן. ובא לי להוריד אותו. אם אתם רוצים תשאירו את שלכם. אני לא רוצה להיות חלק מהטרנד שפם הזה. אבל אאוץ', אני אוריד את זה עכשיו. אומייגאד. איך אני שונאת את זה, זה סמל, וואו. איך חיכיתי לעשות את זה? למרות שוואלה, תרמו לנו פינצטות וסכיני גילוח, כאילו כל מיני אזרחים מקסימים, באמת תרמו לנו מלא דברים. אבל לא היה לי זמן לכל הטיפוח אישי הזה, כל הטיפוח גוף, פנים. גם לא ממש היה לי רצון. אז העדפתי פשוט לעשות דברים אחרים. בזמן הפנוי שלי אני יותר אוהבת כזה לשבת עם החברים מהפלוגה. אני פחות ישנה. וגם אני רוצה להספיק לעשות גבות, כי הן צמחו לי בטירוף. אז אני קצת כזה, אתם יודעים, השפצר. ואחרי שהמלחמה תיגמר, אני אלך דחוף לקוסמטיקאית שתעשה לי טיפול פנים של השמחות. אם אתם נהנים מהוולוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ואני אשמח שתפרגנו בלייק. זה ממש עוזר לקדם את הסרטונים שלי. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו כמה כיף לחזור הביתה. עכשיו
עכשיו אני מרגישה חיה. וטיפה בוסם. וואי, כמה זמן לא שמתי בוסם. עד עכשיו הרחתי כמו זהה, עכשיו אני מריחה כמו לבנדר. שימי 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 יו. אז כמה אני שמה בבית? כי למה לא? קצת ג'ל הפיצעונים שיעלמו לי. טום טום טום. פן פן קשת בענן. נראה לי אני צריכה לשים על כל הפנים וזהו, בקצב הזה. סיימתי עם הטיפוח פנים. וואי, עכשיו האור פנים שלי נראה מה זה זוהר. הרגע החגיגי. אופה. יפה. רומנטי. תראו איזו ארוחה ניקיטה הכין לנו. תפוחי אדמה. וסטיק. קונפי שום. מה מצחיק? מצחיק. לא, לא יודע. את מצחיקה. לחיים! שכחת. אה, לא רואה את זה טוב. לחיים. לחיים. טעים. אז אני וניקיטה חוגגים לי יום הולדת באיחור של כמה ימים. הוא הכין לי ארוחה טעימה. אני רעבה. וואו, כמה זמן לא אכלתי אוכל ביתי. לא, בעצם תרמו לנו אוכל ביתי, אז לא משנה. לא אכלת אוכל שלי. טעים. זה כנראה שהסטייק הפעם יצא טיפה יותר טוב. כן, ממש. אז היום יום שבת, אנחנו בבוקר למחרת, נשארו לי עוד 24 שעות בבית. וואו, שלושה שבועות שלא התאפרתי. במילואים אני בכלל לא מתאפרת, כי אני פשוט לא אוהבת שיש שם איפור. גם בגלל שאני מזיעה מלא ומתלכלכת. וגם כי, לא יודעת, פחות מתאים. בצבא גם פחות התאפרתי, כי במילא כולנו רגילים לראות אחד את השני בכל מצב. אתם יודעים, גם כשאנחנו נראים יותר טוב, וגם כשאנחנו נראים פחות טוב. אז לא כזה אכפת לי להיות בלי איפור, אז ממש מוזר לי להתאפר עכשיו. וואו, כמה זמן לא ראיתי את עצמי עם ההשכרה. ובגלל שהוציאו אותי לסופש, אז אני אחזור ביום ראשון בבוקר לבסיס. וואי, והיה לי מה זה כיף לישון במיטה שלי. כאילו, ממש התגעגעתי לזה, הרגשתי כאילו אני ישנה בבית מלון. כי תחשבו שאני רגילה לישון על מזרן קטן, ואני קצת מרגישה את הרצפה כשאני ישנה עליו. אין לי את השמיכה והקרית שלי, אז פחות נוח. אבל אני אומרת תודה על מה שיש. נראה לי זאת הייתה השינה הכי טובה בחיים שלי. במילואים אני ישנה פחות טוב. אתם יודעים, בגלל שלפעמים יש אזעקות, פחות נוח, אני ישנה עוד עם מלא בנות, אז יש רעש. אנחנו חיות כזה בצפיפות אחת ליד השנייה. אבל וואלה, אני לא מתלוננת. כאילו, עדיין סבבה לי לישון שם. באמת אני יכולה לישון בכל מצב. אני יכולה לישון על חול, ליטרלי, אם אתם זוכרים את הסטורי טיים שסיפרתי לכם, שפעם אחת ישנתי על חול ככה, בלי כלום. זה היה כשהייתי חיילת בסדיר. מן הסתם במילואים פחות ישנים. הכי הרבה שיצא לי לישון, זה נראה לי 6 שעות. רוב הזמן אני ישנה כזה 3-4 שעות. ופה דפקתי שינה של החיים. היום, בלילה הזה, נראה לי ישנתי 10 שעות. וואו, זה מלא. אני בדרך כלל לא ישנה ככה מלא. וקמתי באיזה 9 בבוקר. זה ממש מאוחר בשבילי. אני אסתיר קצת את הפיצונים שלי. איך הם נעלמים להם במהירות. החברים החדשים להתראות. אתם לא רצויים. אין לי כוח לפול גלם. סתם טיפה כזה שאני ארגיש יותר חיה. טיפה לסומק. שאני רואה כאילו נשרפתי מהשמש. תרתי משמע, כי באמת נשרפתי מהשמש. מה אני אעשה? אני מורחת קרם הגנה, אבל אני כל הזמן בשמש, ולא משנה כמה אני מחדשת. אין מה לעשות, ככה זה. גם כשהייתי חיילת, נשרפתי בטירוף מהשמש. היה לי פה פס שיזוף מהמדים. וזהו, I'm done. ניקיטה הכין לי עוגת יום הולדת. עוגת גבינה, נכון? ימי. בתיאבון. תיאבון. ימי מי טמי, נראה פינטרסט. אני לא כזה טוב בעוגות, זה בדרך כלל את טובה ממני. אז אל תשפטי יותר מדי. בדוק שהיא צטעים. זה רך כזה.
טעים מאוד. ייי. יותר טעים משלי. מה? וואו. תאכלו את הטעים שלו, תשאירי להם. לא, באמת. זה ונילי? בדרך לפגוש חברות. תראו מי אני. שלום לכן. היי לכל הגרלס והבוי. שלום שלום. ואחרי שלושה שבועות שלא אכלתי סושי, חברים, אהבת חיי על המגש, כמה שאני התגעגעתי. תכלס נפגשנו, כי מלא זמן לא נפגשנו, אבל גם כדי לחגוג לי יום הולדת, למרות שזה מה זה כבר לא באווירת יום הולדת, כי היום הולדת עברה כבר. אז בתאבון שלמות, כמה שחיכיתי לאכול את זה. אני בגן עדן. אני פנטזתי על זה בכל המילואים, פשוט רק חשבתי על סושי. אחרי האוכל חובה ללכת לסופר פארם להסתכל על איפור. תראי, זה נראה כמו סלייב. תראי? אומייגאד, נכון. שופינג. יאס קווין, תתחדשי. תראי לנו מה קנית, כל קניות. קניתי שתי עפרונות לעיניים, אחד בצבע קרם ואחד בצבע חום, כי אני אוהב לשים את זה בקו עיניים. מוש מוש. מוש. פפראצי, I'm your biggest fan, I follow you. יאה, רמי, תראי מה הבאת לי. רמי עשתה הפרשת חלה של לב, והיא מביאה לי את זה, תודה רבה. עשיתי הפרשת חלה. וככה בשביל כל החיילים שלנו והלוחמים שלנו, שכולם יחזרו בשלום. אמן, בעזרת השם. יאללה, שהכל יהיה טוב. כל הכבוד לך, צדיקה שלנו. באמת, תמשיכי. תעשו גם הפרשות חלה, אם אני אוכל אני גם אעשה. ויאללה, איזה כיף לפגוש אתכם. תודה, סוף סוף. טוב, חזרתי הביתה, היה לי מה זה כיף לפגוש את הבנות. אחרי מלא זמן שלא, אנחנו תמיד רגילות כל שבוע להיפגש את זה פעם, פעמיים. אז אחרי שלושה שבועות לפגוש אותן, היה לנו הרבה במה להתעדכן, למרות שתכלס, כל הפגישה שלנו דיברנו רק על המלחמה, לא הצלחנו לדבר על משהו אחר, כי פשוט אני לא צריכה להסביר למה, אתם בטוח מבינים. וואי, איזה כיף שהכביסה שלי התייבשה מהר, ככה אני אוכל להביא את זה למילואים. וכל השיחה הזאת שדיברנו רק על המלחמה, וגם ראיתי בחדשות שקרו כל מיני דברים חדשים, וזה האמת נתן לי תחושה כזאת של יאללה, בא לי לחזור כבר למילואים, כאילו, אני קצת צהובה בקטע הזה. כיף לי בבית, מיציתי, אני רוצה לחזור. האפטר הזה ארוך לי מדי. נראה לי אחרי כמה שעות כבר מיציתי את האפטר הזה. אני לא יכולה לשמוע על משהו שקורה שהוא בלעדיי. אני מרגישה שאני חייבת לעשות את זה גם. שאני כאילו יכולה גם לתרום. אתם מבינים למה אני מתכוונת? כאילו מן הסתם אני עשיתי דברים שחשובים לנפש שלי, שזה לפגוש אנשים שאני אוהבת, שזה לעשות כביסה. וגם אני רוצה לערוך עכשיו סרטון ושני ולוגים שצילמתי לפני המלחמה, ולא סיימתי עדיין לערוך אותם, ובא לי להעלות לכם אותם, ככה לתת לכם קצת אסקפיזם, כי הרבה מכם ביקשתם שאני כן אעלה. וכמו שאתם יודעים, המילואים שלי בדרום, ואני כאילו הגעתי לצפון, כי אני גר כאן, ואני מרגישה ניתוק מוחלט. אין כאן אזעקות, ואני רגילה כל הזמן לשמוע אזעקות, וכל הזמן שקורה איזה משהו, נגיד רקטה נופלת, או שאני צריכה לעשות איזושהי משימה בשטח, ופתאום להגיע הביתה ולשמוע את השקט הזה, זה מוזר. ואני מרגישה פתאום מנותקת מהכל. אני בקבוצת וואטסאפ של הפלוגה שלי, ואני רואה שקורים מלא דברים, ואני אומרת, וואו, איזה מוזר זה שזה בלעדיי. בא לי לחזור. ויש לי כזה טריגרים, כאילו אני שומעת נגיד אופנוע נוסע, וישר זה עושה לי כאילו טריגר, או שאני שומעת סתם בלון מתפוצץ, אני ישר כאילו, זה עושה לי טריגר של, אתם יודעים, נפילה של רקטה, או נגיד אני שומעת שמישהו שומע שיר בחוץ, זה נשמע לי קצת כמו אזעקה, ואז אני ישר ניבלת, אבל לא. למרות שאני כן יודעת שהיו כאן איזה כמה אזעקות, וגם מאוד חי כאן בחוץ, כאילו אני רואה אנשים הולכים לקניון, לחנויות, אנשים נוסעים בתחבורה ציבורית, וכאילו איפה שאני נמצאת, בדרום, אז בקושי יש אנשים ברחובות, בקניון בטח שלא, כאילו יש כמה בודדים, כאילו מאוד שומם, אז זה מרגיש סופר מנותק, כאילו הצפון והדרום סופר שונים, ואני כל החיים שלי גרתי במרכז, ועכשיו שאני גרה בצפון,
בצפון, אז זה פשוט מרגיש לי עולם אחר. אני פחות מרגישה את המלחמה כאן, אני יותר מרגישה את המלחמה כשאני נמצאת במילואים מן הסתם. אז השקט הזה כן נחמד, פשוט מוזר מאוד. ותכלס תחשבו על זה שתושבי הדרום, כל החיים שלהם רגילים לזה. הם כאילו חווים את זה על בסיס קבוע. כשהייתי בצוק איתן, אז גם הייתי בדרום, הייתי בזיקים, וגם אז היה לנו מלא צבע אדום. אז הלב שלי עם תושבי הדרום, וכמובן שגם עם כל מדינת ישראל, כי זאת מלחמה באמת סופר קשה לכולנו. אבל אני מאמינה שנעבור את זה, ויהיה בסדר, אמן, בעזרת השם. That's my girl, that's my girl, that's my girl, what you waiting for? סיימתי לערוך את כל הסרטונים, ועכשיו ניקיטה מבשל ארוחת ערב. רוצה להגיד מה שאמרת לי מקודם? כן, זה ממש מזכיר עכשיו את התקופה שהיית בצבא. שחזרת הביתה כזה, היית צריכה לערוך מהר, לצלם מהר, ואז לחזור לצבא, חזרה לבסיס. נכון, אז זה ממש אחד לאחד. ברקע אתם יכולים לשמוע את בוב ספוג, אנחנו מאוד אוהבים לראות את התוכנית הזאת. ועכשיו אני ארוז את התיק למילואים. סיימתי. וסיימתי את כל ה-to-do list שלי שתכננתי לעשות בבית. Thank you, ניקיטה. בבקשה. הגשת את זה ממש יפה. יש לנו כאן בטטה, ובפנים הוא הכניס רביולי טרד עם פטריות ושמנת. כל הוולוג הזה זה אני תואמת אוכל. חם? כן. לא בהקדמה, אבל אולי הבטטה כאן. וואו, טעים ברמות. וואו, נדיר. אני יודע. היום יום ראשון, השעה 7:00, והגיע הזמן שאני אחזור למילואים. איזה מוזר זה לחזור, כאילו זה מרגיש לי כמו בתקופה של הצבא, שהייתי חוזרת לאיזה יומיים הביתה, הייתי עושה 12-2 או 11-3, תלוי בתקופה, וזה ממש מרגיש לי ככה, כאילו בדרך כלל במילואים זה לא ככה, אבל בגלל שזה מצב מלחמה, אז זה אחרת. בכלל זה פריבילגי ללכת הביתה. כן, אני יודעת שיש כאלה שמקבלים הרבה אפטרים, אבל לא יודעת, אני חושבת שבזמן מלחמה זה לא מובן מאליו לחזור הביתה לחופש קצר. מרגיש לי את התקופה שהייתי חיילת. אין לי שביזות יום ראשון, אגב, אני מה זה מחכה לחזור. בטח זה לא מפתיע אותך. אני כן מרגישה שחזרתי לבית שלי, אבל אני כן גם הרגשתי כל הזמן הזה קצת כמו אורחת, אולי בגלל שגם ניקיטה מאוד כזה פינק אותי, והוא שטף כלים והוא הכין אוכל, עזר לי לנצל את הזמן שלי בבית בכיף. אז תודה ניקיטוש. וגם כי כזה אני באה רק לזמן קצר, אז גם בגלל זה אני מרגישה כאילו באתי לאיזה בית מלון, ועכשיו אני יוצאת ממנו. שתדע לך שזה הזמן הכי ארוך שהייתי על בגדים אזרחיים, כי במילואים אני רק על מדים כל הזמן. בעיקרון אני יכולה, אתה יודע, לישון בלי, אם אני לא כיתת כוננות. אבל אני חוששת שיקרה משהו, אז אני כל הזמן על מדים. לא יודעת, מעדיפה, בגלל שזה מלחמה, אתה יודע, להיות מוכנה כזה. בשבוע הראשון ישנתי כל הזמן עם נעליים, מרוב פחד שאולי חלילה, אתה יודע. מזכיר לך את התקופה שהייתי חיילת והכרתי אותך. כן, רק שבתקופה הזאת אני בדרך כלל גם התארגנתי איתך. נכון. מתגעגע? כבר מתגעגע, נכון. תראו, ניקיטה החליף לי את הרצועה של הנשק. זאת הייתה הרצועה שלו בצבא שהמפקד מחלקה שלו הביא לו, הוא היה במחלקה 3, והוא העניק לו אותה בטירונות. אחרי הטירונות, כאילו, כן, שרים רכב. וזה של הגדוד שהיה לנו, קדם, אוגוסט 14, זה המחזור של ניקיטה. הוא לא היה איתי באותה מחלקה, כאילו, היינו במחלקות שונות, וגם במחזורים שונים. ובגלל
בגלל שלי קוראים מיכל מצוב, ממם, ואני גם הייתי במחלקה 3, וגם עכשיו במילואים אני במחלקה 3, אז זה ממש אירוני. אז אמרתי לניקיטה, תביא לי את הרצועה, בוא נזכר בימים של פעם, שבדרך כלל לא עושים את זה במילואים, אבל למי אכפת? אני אחזיר לך אותה, אל תדאג, זה פריט סנטימנטלי חשוב. הייתה לי גם עוד רצועה אחר כך, אבל אותה הענקתי לחבר טוב, אז הוא משתמש עכשיו לגיטרה, שזה לדעתי שימוש מעולה. מתגעגע ל-M16? לא לארוך, הייתי עם ארוך בדיוק שבועיים, בקורס הכנה ללוחמה לעולים חדשים, כי זה היה במכווה אלון, מי שמכיר, שם מן הסתם אין M16 קצר, אולי רק לקצינים. עם ארוך הייתי בתקופה שהייתי אז ג'ובניקית ועשיתי טירונות 0-2, ואז כשעברתי לקרבי, אז עברתי לנשק M16 קצר. כן. עכשיו אני עוזבת את ניקיטה, להתראות. ביי. שאני לא אשכח את התיק. נכון. קיצר, מי שרוצה, ביי טרק, כתובת, בלה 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 בלה. רגע, לא שכחתי כלום. הכי חשוב, הנשק. כן. חוגר, תעודת מילואים, מה שזה לא יהיה. טוב, מקסימום, אם אני אשכח, נדפקתי. ביי. ביי. שלום אותך. משהו רגע סימנים. אני לא חוזר הביתה. ביי.